האם מומלץ היום בפנסיה לבחור במסלול השקעה משולב שכיר? אז השאלה היא, מהו מסלול ההשקעה, או בעצם מהו אפיק ההשקעה המתאים עבורי, זו השאלה החשובה ביותר שאתם יכולים לשאול בנוגע להשקעות שלכם, כי אפיק ההשקעה יקבע מהו סכום הכסף איתו אנחנו ניפגש ביום שבו ההשקעה תסתיים, בעצם ביום שבו נממש את ההשקעה. והתשובה הכי שכיחה, ולצערי גם מעצבנת, זה תלוי. אז זה תלוי במכשיר ההשקעה, אם זה קרן פנסיה, כמו במקרה הזה, או השתלמות, או חיסכון לילדים, או השקעה נזילה, וזה תלוי בטווח ההשקעה. אז אנחנו יודעים היום שמדובר באדם בין 40 פלוס, לא בדיוק יודעים פלוס כמה, אבל אנחנו יכולים לדעת כמה שנים יש לו עד לפנסיה. וזה ישתנה אם מטרת ההשקעה היא שונה או מכשיר ההשקעה הוא שונה ומשך ההשקעה עומד להיות שונה. אבל יש עוד המון שאלות שאנחנו נרצה לשאול בתהליך אפיון כדי להיות מסוגלים להתאים את מסלול ההשקעה ללקוח ספציפי. אז אנחנו נרצה לדעת האם בן הזוג עובד ובין כמה הוא, מה המצב הבריאותי של שניכם, האם יש ילדים, כמה ילדים, האם יש חסכונות נזילים נוספים, האם יש ירושות צפויות. יש המון שאלות שנרצה לשאול, וגם אחרי שנעבור את השלב הטכני, אנחנו נרצה לנסות ולהבין מהי רמת המסוגלות או עמידות של אותו אדם לסיכון. איך הוא יגיב במידה ויהיו ירידות בשווקים. ואחרי כל זה אנחנו ננסה להתאים את אותו מסלול השקעה שיעלום את אותם צרכים בצורה המיטבית. אז השאלה היא חשובה, ותמשיכו לשאול אותה, ותחפרו ותלמדו, תבינו באיזה מסלול אתם נמצאים, תבינו מה האלטרנטיבות, ותתייעצו.